אז זוג, היו נשואים 50 שנה, ורצו לחגוג, קודם כל שהם נשארו בחיים אחרי 50 שנה, ובית, 50 זה מספר יפה. אז בזמן שהאישה הולכת לחתוך את ההוגה, לחלק לכל האורחים והמכרים, שהם הביאו לשמוח איתם, אז היא רואה שבעלה נוזלת לו דמעה מהעין. היא באה, שואלת אותו, מה קרה? בעלי, מה אתה בוכה? אז הוא אמר לך, תראי, את זוכרת שנפגשנו לפני 50 שנה, עוד לפני שהיינו נשואים, ואחרי זה אבא שלך תפס אותי, ואבא שלך הרי הוא עובד בכיר במשטרה, הוא אמר לי שאני לא מתחתן, אם אני לא מתחתן איתך, אז הוא מכניס אותי ל-50 שנה בכלא. היום הייתי משתחרר. אז הוא צריך לשמוח. כן. לא דבר, יש בדיחה גם כן, שבעל אחד אומר לאשתו, תגידי לי, את בכלל תפקי בלוויה שלי? אז היא אומרת לו, בוודאי שאני אפקה, אני בוכה מכל שטות. ראיתי בדיחה שמי ששואלת אחת את השנייה, היא אומרת לה, שמעתי שבעלך נפטר. אז היא אומרת לה, לא, הוא מת, אני נפטרתי. איזה יופי, זה שיעור היום. זה ברוח הדברים, זה... שאלו פעם אישה אחת, שהייתה סובלת מבעיות בלחץ דם, אז הרופא שואל אותה, תגידי לי, מאיזה צד הבעיות? מהצד של האימא או מהצד של האבא שלך? אז היא אומרת לו, לא, זה מהצד של בעלי. רופא אומר לה, מה קשור הצד של בעלך? זה לא גנים וזה. זה אומר, לא, מהמשפחה של בעלי. זה הגיע ממשפחה של בעלי כל הלחץ דם. אז היא אומרת לה, אבל זה לא יכול להיות. הוא אומר לו, היא אומרת לו, תכיר אותם ואז תגיד. הקיצר, זוגיות, אני רואה שכולם צוחקים, לא סתם, בדיחות מחרים, זוגיות, זה מוסד מצוין. אבל מי רוצה לחיות במוסד? זה מוסד מצוין, מי רוצה לחיות במוסד? והתורה כמובן בפרשה שלנו, פרשת כי תצא, שם יש פסוק, כי ישכח איש אישה חדשה, אז התורה אומרת, דבר ראשון לא יצא בצבא, לא יעבור עליו לכל דבר, נקי יהיה לביתו שנה אחת, ושימח את אשתו אשר לקח. אז אנחנו רואים, קודם כל, יש איגרת קודש מיוחדת של הרבי מכתב, שהרבי כבר כותב ככה שהניסיון של הדור שלנו, הניסיון העיקרי, זה שלום בית. בדורות קודמים, היה כל מיני סוגים של ניסיונות, את אהבות עולם הזה, שנאת חינם, ובדור הזה של טרם הגאולה, הרבי אומר שהעיקר הניסיון זה על שלום בית. למה? כי איפה אנחנו עומדים במפה? אנחנו עומדים בסוף האלף השישי. זה מה שנקרא בערב שבת קודש. אחרי חצות היום. מה קורה בכל בית יהודי אחרי חצות היום? בלגן. הרבה אהבת חינם. אהבת חינם, כן. לחץ, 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 כי השבת היא תמיד נכנסת מוקדם מדי. זה לא משנה אם יש לך בקיץ עד ל-7 או בחורף עד ל-4, אבל תמיד השבת היא נכנסת מוקדם מדי. ואז הידוע של ערב שבת, אז יש את הכי הרבה בלגן של השלום בית, אתה משלים על כל השבוע שם בערב שבת. אז הרבי אומר, הנה אנחנו בדור הזה שמקביל במדויק לתקופה הזאת, ולכן הבעל דבר, הוא עיקר השליחות שלו, זה נגד שלום בית. והנה, אני אגיד לכם, זה בלשון של הרבה. והרי אנו אתה כולנו בערב שבת קודש לאחר חצות, שקרב קץ גלותנו ביד משיח צדקנו, מובן שהאלם והסתר ביותר הוא בנוגע דווקא לשלום בית. זאת אומרת, זה המטרה העיקרית, זה להרוס ולפורר בתים, ואכן יש הצלחה מרובה בתחום הזה. אנחנו יודעים שבחוץ לארץ, נגיד במדינה כמו ספרד, יש לדוגמה קרוב ל-50% גירושים, גם בארצות הברית. זאת אומרת, משפחה אחת מתוך שתיים אצל אומות העולם, גם פה בארץ המצב לא מרנין. יש כמה, בקו עולה הגרף של הגירושים מדי יום.
כי... החתונה נהייתה כמו מה בפלח שלו, מתחתים, מתחתים, מתגרשים, זה לא... אין איזה משהו, איזה מטרה נעלה, מסתכלים על זה כמו... אין ספק שבציבור הדתי המצב הרבה הרבה יותר טוב. אנחנו מעלים את כל הסטטיסטיקה. ועדיין זה קורה. ועדיין כן, זה גם קורה, נכון. וזה גם בקו עלייה. ולכן, כי זה עיקר הבעיה בעולם הזה, זה התא המשפחתי. זה עיקר הדבר, זה הרבי אומר חד וחלק בליקוטי שיחות. ולכן, ננסה עכשיו לראות מה אפשר לעשות, איזה עצות אפשר לתת, ואיך אפשר לחיות בזוגיות. שול מלאכם. אז אמרנו ככה, כי כך איש, אישה חדשה, כתוב, ושימח את אשתו. נתחיל במפרשים. אז המפרש הקדום, התנא רבי יונתן בן עוזיאל, הוא אומר ככה, מה פירוש ושימח את אשתו? איך מסמכים? ויחדה אם איתתה. מה זה ויחדה? יחד. תשמח, ישמח, יחד עם אשתו. זה הפירוש של יונתן בן עוזיאל. היינו לקחת קלה, שב איתה בבית, תעשו חיים, תשמחו ביחד, תיתו כרם, הכל ביחד, בשמחה. זה הפירוש של תרגום יונתן. ומחזק אותו ספר החינוך. ספר החינוך מחולק למצוות, והוא אומר ככה, נצטוונו שישמח החתן עם אשתו שנה אחת, כלומר שלא יישא חוץ לעיר, לצאת למלחמה, לא הולך לצבא ולא לשום עניינים אחרים. מדוע? אומר ספר החינוך, כדי להרגיל הטבע עימה ולהידבק הרצון, להדביק הרצון אצלה ולהכניס ציורה וכל פועלה בלב, כי כל טבע יבקש ויואב מה שרגיל בו, ומתוך כך ירחיק דרכו מאישה זרה. הוא אומר ככה, האדם לא מכיר, הוא לקח אישה חדשה, הוא עכשיו צריך להכיר אותה, הוא צריך להתרגל אליה. אם הוא ייסע לחוץ לארץ בשנה הראשונה, אז הוא לא מכיר אותו טוב. הוא לא מכיר אותה, הטבע שלה לא מתקבל עליו, היא לא מכירה אותו, יש בלגן. לכן אומר, זה ישמח, הוא מחזק את התרגום של יונתן, ישמח יחד עם אשתו, שב בבית שנה שלמה, תכיר את האישה שלקחת, יתחזקו יחסים ביניכם, ומילא יהיה אחרי זה לכל החיים תועלת מרבית. אבל רשי, כשהוא שומע, הוא ראה את הפירוש של יונתן, הוא קם ומוחה קשות נגד הפירוש הזה. הוא אומר ככה, ישמח את אשתו, הוא אומר ככה, קודם כל תרגומו, מה תרגם יונתן בן עוזיאל? ישמח יחד עם אשתו, הוא מביא תרגום יונתן. והמתרגם, כמו תרגום יונתן, יחדה אם איתתה, תוהו שאין זה תרגום של ושימח, אלא ושימח. זאת אומרת, הוא אומר, מה התורה אמרה? התורה אמרה לא שהוא ישמח עם אשתו, אל, ונקריא את הפסוק כמו שהיה קודם, הפסוק במלואו אומר ככה, ושימח את אשתו. מה זה ושימח? זה לא אומר שהוא שמח יחד איתה, אלא המצווה היא לשמח אותה, ושימח את אשתו. ולכן רשי אומר מה שאמר תרגום יונתן בן עוזיאל, שהיה מאות שנים לפניו, הוא אמר, ותועהו. תועה? מי שמתרגם ככה, הוא תועה. הוא לא כיוון לקונטקסט של הכתובים. כי הכתוב אמר ושימח, לא כתוב שהוא שמח עם אשתו. עכשיו, כמובן, אנחנו יודעים שלא כל פעם אנחנו עם שאנחנו מרובים בדעות, הרבי תמיד היה אומר את זה, זה כולם מכירים, שהיהודים הם דווקא כל כך סבלניים אחד כלפי השני, אפילו שהולכים ברחוב, אתה אומר שולם עליכם, הוא אומר לך עליכם שולם, חייב להגיד לך הפוך, בית שמאי, בית הלל, מחמירים, אלף סוגים של מפלגות, אלף זה, וכולם יודעים לכבד דעות הפוכות. אז מה רשי כשהוא מגיע, והוא פירש את כל הגמרא, והוא יודע מה זה מחלוקות, מה זה, הוא מגיע לפסוק, שעל כל פסוק כמעט יש מחלוקת, ואומר, פה זה עניין חשוב מאוד, עניין קריטי. מי שמתרגם ושימח עם אשתו, הכוונה, ושימח את אשתו, הכוונה ישמח עם אשתו, אינו אלא טועה.
יוצא נגד תרגום יונתן. ואנחנו ננסה להבין את הזעקה של רשי, על מה הוא ראה לצאת כל כך בחריפות נגד יונתן בן, רבי יונתן בן עוזיאל. אז בואו נראה, נתחיל. וכמו דרכם של יהודים, אז נקדים בעוד שאלה. אם אנחנו רוצים לדעת, שלמה המלך, רוצים להתייעץ עם מישהו על זוגיות, עם מי הכי טוב להתייעץ? עם שלמה, למה? כי היו לו 1,000 מקרי בחינה. אז הוא מומחה גדול, נכון? היה לו נשים גם מכל העולם. הרבה נשים, הרבה דאגה, הרבה... יש אחת, תדאג לה, תפנק אותה, תיתן לה את הכל, מה צריך 1,000? לכל דבר יש 2. תשמעי, אני לא אמרתי שצריך, אבל זה עובדה שהיה לו הרבה ניסיון. הוא גם כתב את הניסיון בספרים. הוא כתב ככה, הוא כתב בספר משלי. מה כתב בספר משלי? לא, אני אומרת, פעם אחת הוא כתב, רואה אני מר ממוות את האישה. ופעם שנייה הוא כתב... ראשונה הוא כתב, מצא אישה, מצא טוב. זה בספר משלי. אחרי זה בספר קהלת הוא כותב, מוצא אני, את האישה מר ממוות. אז באמת, במערבה, כתוב הגמרא אומרת, במערבה, בארץ ישראל, היה מנהג קדום, שכאשר חתן היה מתחתן, היו שואלים אותו, מצא או מוצא? תכף נבין גם מה הכוונה זה, האם אתה... אבל איזה חתן, תבינו, איזה חתן לא מבסוט מהאישה שלו? כל חתן מבסוט מהאישה שלו בהתחלה, אז אנחנו נראה שיש לזה עומק הרבה יותר גדול. האם אתה מצא, האם אתה הולך לחיות את החיים שלך כמו מצא או כמו מוצא? האם כמו מצא אישה מצא טוב או מוצא אני מרמה? זאת אומרת, היו מדרבנים אותו כבר בחופה שלו, כבר בחתונה, שזה הולך לשתי כיוונים. לשתי כיוונים. זה נבדוק בחיים של הקלה, אם... ואז יודעים, כאילו, משפחה טובה. אם זה כדאי. כן, כדאי. כן. אני חושב את זה. אני רוצה לקחת אישה, יבדוק באחריה. אז אנחנו כבר רואים שבואו נסתכל קצת על הדוגמה של, אתם יודעים מה, ניקח קודם כל סיפור, יש סיפור כזה שאתם בטח מכירות אותו, סיפור מפורסם, בעלי המוסר מביאים אותו, זה על איש אחד שיצא פעם לדוג, הוא תפס דג סלמון שמן, מכירות את זה, 25 קילו דג, אמרו לו, מי יקנה את הדג? כולם עניים מרודים, הוא אמר, הפריץ יקנה את הדג, ניקח את זה לפריץ, הפריץ אוהב דגים, ואז הדג סלמון שמע שהפריץ אוהב דגים, אז הוא אמר, וואי, סוף סוף מישהו יודע להעריך אותי, אני משקל גדול, דג מיוחד. ואז הביאו את זה, והאישה אומרת של הפריץ, טוב שבאתם, הבעלי כל כך ישמח מהדג הזה, אז הדג סלמון מתחיל בכלל להירגע, אומר, סוף סוף הגעתי למשפחה שמבינים את הסגולה שלי, ואז איכשהו הגיע לפריץ, הפריץ הביא לו פטיש והרג אותו. אז לפני שהוא הוריד את הפטיש, אבל איכשהו היה ככה באוויר, הוא צעק להם הדג, הוא צעק, אתם לא אוהבים דגים! אתם אוהבים את עצמכם! אתם אוהבים את עצמכם! זה סיפור מפורסם מאוד. כן, זה מפורסם. עכשיו, מספים את זה. אני אוהב דגים, אתה לא אוהב דגים, אתה אוהב את עצמך. כן. אתה אוהב לאכול דגים. מעולה. עכשיו, בואו ניכנס לשלמה המלך. שלמה המלך אמר משפט אחד, מצא אישה, מצא טוב. אין פה את המילה אני. יש פה... אם אתה בא לאישה באופן כזה שאתה משמח אותה, אז הוא מצא טוב. אחד אחר שנכנס לנישואים אומר, מוצא אני. הוא אמר, אתה מוצא אני? אתה פה כבר צד? את האישה אמר ממוות. אם יש לך את האני, אז זה כבר מתנגש. כן, ואנחנו על זה עכשיו אנחנו נשים את הדגש. אז אנחנו למעשה רואים פה, ניקח עוד דוגמה. כתוב... על יעקב, ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים, והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. למה ימים אחדים? מישהו שהוא כל כך משתוקק שיקרה משהו, לדוגמה, הוא מחכה בשדה תעופה, ואז אומרים לו, הטיסה התאחרה, תבוא עוד שבוע.
אז כל יום בשבוע הזה, בגלל שהוא חיכה, עובר לו כנצח. בדיוק, ועכשיו לא כהרבה. אז איך התורה אומרת שיעקב בא ועבד ברחל 7 שנים, אבל זה היה בעיניו כימים אחדים, למה באהבתו אותה? אנחנו כפי שהיינו מפרשים, כמה שהוא אוהב אותה יותר, כך זה ייקח לו יותר זמן. ייראה לו כנצח. מסביר הרבי דבר יפה, יש רמב"ן, שהרמב"ן אומר שיעקב למעשה הבין שהוא מציל את רחל מעבודת פרך. כי לבן הרי הביד את הבנות שלו. הוא היה קצת קמצן, אז הוא היה, כן, אז הוא נתן לבנות, קרא אותם. עכשיו יעקב, הוא הבין שעכשיו הוא, עם הדיל שהוא עשה, שהוא יעבוד, הוא בלמעשה מציל את רחל מלעבוד קשה. ולכן הוא לא ראה את עצמו יעקב, הוא ראה את אהבתו אל רחל. לכן כל יום שהוא עבד שמה, הוא הבין שהוא בא לעבודה במקום רחל. אז הוא שמח באהבתו אותה, זה היה לו כימים אחדים. הוא לא ראה את האינטרס שלו בחיי הנישואים, הוא ראה רק את האינטרס של רחל. ולכן זה היה לו כימים אחדים, כי אם הוא היה רואה את האינטרס שלו, אז היה עובר לו לאט לאט, עוד שנה, עוד שנה, תראה איך אני עובד, איך אני סובל, איך אני פה, איך אני שם. אז זה באמת התרגום של רש"י. רש"י אומר, הפירוש הנכון זה שהבעל צריך לשמח את האישה. כפשוטו, כמו שכתוב בפסוק. ושימח את אשתו. זאת אומרת שהמטרה היא שבלי להסתכל, סתכלו, אני אתן לך דוגמה, זוג צעיר שמתחתנים. אז הבעל אומר, גם האישה אומרת, בטח, אני מאוד אוהב את אשתי. אני, זה, זה כיף, איזה יופי, אני שמח מאוד עם האישה שלי. הוא עוד לא מכיר אותה בכלל, לא, זה, אבל כל אחד יגיד לך, זוג חדש שמתחתן, מבסוט עם הדגג אחד מהשני. אחרי כמה ימים זה מגיע הריב הראשון, אבל בחתונה, באירוסים, הדגג, כולם, רק שבחים. זה שיעור טוב, זה טוב לכולם. הקיצר, אז על מה הוא שמח הבעל? מה הוא שמח? ממה האישה שמחה? הם רואים כל אחד את האינטרס שלו. הוא מתאים לו. יהיה לו עכשיו אישה, יהיה לו עם מי לדבר. לנהל את הבית. לנהל היום כלכלה לבד, זה גם כן קשה. יולידו ילדים, יהיה נחמד, יהיה משפחה. סבבה. מה רע? הוא רואה, כל אחד רואה את האינטרס שלו. אישה רואה, אתם תגידו אחרי זה מה, אישה רואה, זה לא משנה, זה כל אחד, כן, בדיוק, רואה כל אחד. זאת אומרת מה, אתה לא אוהב את האישה. אתה, זאת פעם, זה משתי הצדדים זה הולך. גם, זה העילה הכי גדולה לגירושים היום. אתה לא אוהב את האישה, אתה אוהב את עצמך. זה הנקודה, או האישה, אותו דבר, היא לא אוהבת את הבעלה, היא אוהבת את הביטחון, מה שאתם אמרתם, היא אוהבת את עצמה. ובעלה נותן לה להגיע לשאיפות של החיים שלה. היא רוצה ללויד ילדים, היא רוצה משפחה, היא רוצה זה, נו בסדר, אז יש בעל, מה לעשות? ככה זה עובד. וזה מה שרש"י קם וצעק. רש"י קם וצעק שככה אי אפשר לבנות בתים. אלא צריך להיות כמו יעקב. כמו שכתוב בתורה, ושימח את אשתו, זאת אומרת שהבעל מגיע, פעם אני אמרתי לכם, זה שיעור של גול עצמי לאנשים, ואשתי אחרי זה תאמר לי, אתה רואה, אתה אמרת, וזה... קשה מאוד למסור ז'ור כזה, אבל אין מה לעשות. אבל אני חושב שיש לנו שני הצדדים. זה נכון. זה לא רק מצד אחד. אין ספק. זה לא, אי אפשר לבנות ככה חיים. אין ספק. זה, התורה היא ג'נטלמנית, ותשים לב, אני אשים לב, באגרות קודש שלו שקראתי מהרבי, אז הרבי אומר לו שצריך לוותר על בין האישה שיש להם מחלוקות עם בין האישה לבעל, אז הוא אומר, הבעל צריך לוותר לאישה, ובפרט בשנה הראשונה.
הרי בינינו היום העניינים בוויכוחים בין הבעל והאישה זה בדרך כלל לא על חינוך הילדים ולא על עניינים ברומו של עולם. יש, אבל זה לא הריבים שהם עושים בלגן. בדיוק. זה אצל מי הוריד את הזבל, למה קנית את הדבר הזה, למה, זה דברים כאלה, למה, זה דברים של שטויות. זה לא, אף אחד, בדברים המהותיים של ה, של החינוך ושל ה, איך נחיה, באיזה צביון, באיזה זה, בדרך כלל, ב-90% מהבתים, הם לא מתפרקים על הבתים האלה. לא, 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 לא מתפרקים על הדברים האלה. זה מתפרקים בגלל מריבות אינסופיות על כל מיני דברים, על כל מיני זה שכל אחד רוצה את, את העניינים שלהם, אגו, כי זה למעשה מאוד קשה. הניסויים זה מוסד להכניס שתי אנשים אגו מאוד מאוד גדול, והיום כולם יש להם אגו מאוד גדול, לתוך דירה קטנה. אבל ברוך השם, יש כלים. נו, שזה אנחנו... שמעתי שרב חיים לב, אני חושבת כי אני לא יודעת שם חיים. ראיתי שלא מסתדר לי, לא מתעצל לי. רב אריה לוין היה מאוד עני כשהוא נסע את אשתו, ואז בחדר איחוד הוא אמר לה, לא נתן לה מתנה, הוא אמר, אין לי כסף, לא קניתי לך מתנה, אין לי כסף לקנות לך מתנה, אבל יש לי מתנה אחת לתת לך. כל פעם שאנחנו נתווכח, אתי צודקת. הוא קנה הכי גדולה, הוא קנה שלום בית. הוא קנה שלום בית. כן? אני כבר אומר לך עכשיו, אם יהיה ויכוח בינינו, הוא כבר אומר לה, אתי צודקת. זה שווה יותר מכסף. נכון. היה יועץ, יש יועץ, איך נקרא, גוטמן. אחד שהוא מתעסק הרבה, אז הוא אומר שהוא יכול בכמה דקות של שיחה עם הזוג הצעיר, הוא יכול לדעת כמה שנים, לאמר כמה שנים הם יחזיקו מעמד, והוא בדרך כלל צודק. זה הפחיד זה. כן. הוא אומר, איך הוא עושה את זה? אני אספר איך הוא עושה את זה, הוא מספר. הוא לא מאמין בטיפול. אם ילכו לטיפול, יכול להיות שהוא ישפר להם את הסיכויים. הוא אומר, אם ככה, כמו שאתה מקבל אותם במצב כזה, והם נשארים, אני מעריך אותם בכך וכך חודשים, או כך וכך שנים, הם שורדים. עכשיו, הוא אומר איך הוא עושה את זה. הוא אומר ככה, הוא מעלה איזשהו נושא, טעון ויכוח בין פני הזוג. נושא, עכשיו הוא אומר ככה. הוא רואה שהבעל, לדוגמה, נותן לאישה, תתחיל לדבר, נו, היא ג'נטלמן, נותן לאישה, להתחיל לדבר ראשונה, להביע את דעתה. והאישה, אם האישה אומר, היא מדברת ומדברת ומדברת, הבעל יושב בשקט, ולאחר מכן הוא מדבר, הוא אומר, זה מצוין. הוא אומר, שמענו מה שאת אמרת, ואז הבעל אומר, את לא צודקת, כל מה שאמרת לא נכון, וטענות אחרות. הוא אומר, זה בסדר גמור, זה נורמטיבי, זה אין שום בעיה שבין בני זוג יהיו מחלוקות, אבל אם הבעל, באמצע שהאישה מדברת, הוא אומר, גברת, תירגעי, מספיק להגיד את השטויות שלך, תני לי עכשיו קצת להגיד כמה מילים להשחיל, סוף סוף אני יכול להגיד איזה משהו להתבטא, ונכתל בדברים, הוא אומר, זה לא יחזיק מעמד. למה? כי לא יודעים להתווכח. צריך לדעת איך להתווכח, איך לעשות, אז הוא אומר, זה... זה לא מכובד, לא, כן? אז ככה הוא טוען. הוא טוען שהוא יכול לפי לראות, לפי תרבות הוויכוח בין בני הזוג, כמה זמן הם ישרדו. עכשיו, אם הנישואים זה דבר כל כך יפה, אז למה יש גירושים? הרי להבדיל הקתולים, לא מרשים להתגרש. חתונה קתולית. ואם הנישואים זה דבר כל כך טוב, כמו שאמרנו עד עכשיו, למה התורה לא אוסרת על גירושים? כן, עוד זה מצווה בתורה, ואם זה מצווה, צריך לשאול גם למה זה מצווה. מה, להתגרש? זה... אחת המצוות, הם לא מסתדרים. אבל למה? למה יש בכלל כזה פתח? למה? התחתנת, תסתדר. אי אפשר לחיות בלי כל הזמן בריבות. זה לא מסתדר. אז אני אקריא לכם עכשיו מה לדוגמה אברבנאל אומר. אברבנאל אומר ככה. מוטב לגרשנה
משתרבה השנאה והריב והקטטה ביניהם, והוא טעם נכבד מאוד בגירושים, בחרה התורה שיגרשן לה כבחירת הרע במיעוטו. זה לא שהתורה מעודדת, אבל זה הכי, הכי פחות רע ממה שהם יחיו ביחד, ויהיה מר ממוות. ולא יחיו כל ימיהם חיי צער, ואולי יבואו לשפיכות דמים וגילוי הראיות ולראות אחרות. אומר, אי אפשר להגיע, אי אפשר שהתורה, כיוון שראינו עכשיו כמה זה קשה לבנות זוגיות, וכמה זה מצריך לשימח את אשתו, לחשוב על הזוג, על בן זוג השני, ולא לחשוב על התועלת של עצמך, כמו שיעקב עבד את רחל, שזה הרצוי, וזה קשה. אז אי אפשר לדרוש כזאת מחויבות גדולה משני בני זוג שלא מעוניינים לשתף פעולה. אי אפשר, זה לא ילך. זה ילך פיצוצים. לכן התורה באה ואומרת, כמוצא אחרון, נו, לא הלך, אז אפשר להיפרד. אבל שימו לב, אני רוצה להביא לכם עכשיו דעה, שאתם גם הקשיתם קצת בעצמכם, איך התורה מחשיבה את הגירושים כמצווה, ומה החיובי שבגירושים. אומר הרב אליהו כי טוב, הוא כותב דבר מאוד מאוד יפה. בספר. כן, בעל ספר התודעה. הוא אומר, שמה תאמר, עשוי או היתר הגירושין לרופף את ברית הנישואים ולהפריד בין הדבקים? זה שהם יודעים בראש שיש אופציה להתגרש, אולי זה עושה את החיים יותר קלים, וימוטט דווקא את מוסד הנישואים? אין הדבר כן, אלא כל נתיבותי השלום. אפילו זה שדומה בעיניך כאילו יש בו פירוד, לא ניתן אלא לשלום הבריות למען שלמות המשפחה. אומר, התורה, זה שהיא ציוותה עליך, נתנה לך את האופציה להתגרש, זה לא בשביל שהתגרש בפועל, אלא זה בשביל שאתה בתוך המסגרת של הנישואים שלך, תחיה חיים יותר טובים. למה? מביא משל לזה. הוא אומר, היתר הגירושין עושה את הדבק ביניהם, שיהיה דבק טוב מרצון ולא מאונס. לידע כי חירותם לא נתלה להם. ואז הוא מביא משל מאוד יפה. הוא אומר, אדם יושב הרבה פעמים בביתו, נכון? סבבה, מבסוט בבית שלו. אבל אם יגזרו עליו מעצר בית, הוא דווקא ירצה לצאת. הוא יושב בבית, ומהיום שגזרו עליו מעצר בית, הוא באבל ודיכאון. נכון. מה ההבדל? מול ישבת בבית, היום היית בבית בסבבה. הגזרה היא זו שגורמת לו להצטער. תסיר את הגזרה, ואז הוא שמח. בעצם זה שאדם יודע שיש לו אופציה להתגרש. לא גזרו עליו חתונה קתולית שהוא לא יכול להתגרש בה. חתונה קתולית הוא כבר באבל, אבל וחפוי ראש מאחרי שנה, שנתיים. הוא אומר, אני פה כי הכריחו אותי, אין לי ברירה, אני ככה, ככה נוצרי מסכן, הוא ככה מתנהג. כן? אכל אותה, נפל בפח. נפל כן. בפח בלי מוצא. גמרנו, החיים הלכו. למה יש עליו גזרה? באה התורה אומרת, אני לא רוצה שאתה תהיה ככה, אני לא רוצה שהחיים שזוגיים שלך יראו ככה, אני לא רוצה שאתה תחיה כמו 90% מהאנשים, כמו מסכן. לא, לא, התורה אומרת ככה, אני רוצה שאתה תרגיש כל יום שאתה פה מבחירה. כי עובדה, אם אתה רוצה, מחר אתה מגרש, נכון? נגמר, אתה זה, אין שום זה, אף אחד לא מחזיק אותך פה. אני נותנת לך את האופציה, ואומרת, זה שהאדם מרגיש שיש לו בחירה בדבר הזה, עצם זה, זה גורם לזוגיות ולמשפחתיות להיות הרבה יותר טובה. ולכן התורה, היא בפרשה שלנו, נותנת את האפשרות גם כן להיפרד. זה העניין של החיובי שבמצוות הגירושים. זה טעם פנימי. והרבי אומר, שגם כל הגלות שבה אנחנו נמצאים, היא למעשה גירושים. נכון? הקדוש ברוך הוא גירש אותנו, ואנחנו בגלות, ומה המעלה שבדבר הזה? יש מעלות גם בזה. מה המעלה שבזה? לא עדיף להיות נשואים עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו עכשיו קצת דיברנו על שיר השירים בשבת, אז שיר השירים זה על אותה המלך שלקח אחת מבנות ירושלים, שזה עם ישראל, ולקח אותה לארמון,
והם חיו יחדיו, והוא רומם אותה, הוא רומם ובחר בעם ישראל, ואז המלכה שרחה, התחילה להתנהג בצורה לא יפה, המלך הזהיר אותה, אם תמשיכי כך, אני אזרוק אותך. כמו שהרמתי אותך, ככה תחזרי לאיפה שהיית. והמלכה לא הקשיבה, אז הוא זרק אותה, והיא חזרה לשבת עם בנות ירושלים, זה משל של עם ישראל בגלות, ומאז שהיא יושבת עם ראש ירושלים, היא אומרת כמה היא מתגעגעת לבעלה שיבוא ואיך היה, היא מספרת על התקופות הטובות, עם הקדוש ברוך הוא, זה כל שיר השירים זה משל. אז אנחנו עכשיו נמצאים במצב שאנחנו נמצאים בין בנות ירושלים, בנות ירושלים זעומות העולם, ואנחנו מספרים כמה טוב היה לנו בתקופה של בית המקדש, בתקופה שהקדוש, בתקופת מתן תורה, יום חתונתו, ואנחנו מייחלים לזה כל רגע ורגע. שאנחנו בוחרים בתשעה באב. כן. רוצים לחזור לזה. כל הזמן. אז מה טוב בתקופה הזאת? אומר הרבי חידוש עצום. היות שבשנות הגלות השם כואב את הגירושים שלנו, מתגלה הקשר בין הקדוש ברוך הוא וישראל הרבה יותר מאשר קודם הגירושים. איך זה יכול להיות? הרבי תמיד רואה הכל. זה בליקוטי שיחות. ציטוט מליקוטי שיחות. אומר, קודם היה אפשר לטעון, כי הקשר הוא אהבה תלויה בדבר. הייתם יכולים לומר, אם אתם מקיים מצוות, אני אוהב אתכם. אם אתם לא מקיים מצוות, לא שווים כלום. ככה היה יכול בן אדם לטעון. למה אני בחרתי בכם? אתם מיוחדים. אתם מיוחדים בגלל שאתם עושים מה שאני אומר לכם. אז זאת אומרת שיש יחסים של תלויים בדבר. אך בזמן הגלות מתגלה כי זאת אהבה עצמית שאינה בטלה. כך שהתוכן הפנימי של גיטין למעלה ולבטא כיצד היהודים הם אשת בריתך, שלו באופן של ברית והתקשרות עצמית. כאן שאנחנו נמצאים בגלות, איזה קשר יש לנו עם הקדוש ברוך הוא? רצונו, אנחנו לא עשינו. והוא כן אוהב אותנו. אז מה זה מגלה? שאנחנו קשורים אליו בקשר עצמי, שאינו תלוי בשום דבר אחר. ואהבה עצמית כמובן היא הרבה יותר מאשר אהבה שתלויה בדבר. אז זה קצת ראינו את העניין של הגירושים, וגם כמה קצת על העניין של הפירוש של מצוות הגירושים על פי פנימיות העניינים, שזה לא בשביל שחס ושלום מישהו ילך ויבצע את מה שהתורה התירה לו לעשות, כמו שהיינו אברבנאל, רב במיעוטו וכל הדברים, אלא זה דווקא בשביל שהוא ירגיש המשפחתיות והשלום בית, הוא צריך לעשות את זה מתוך בחירה, מתוך הרצון שלו לקיים את העניין הזה.